כלב בן יפונה לא קיבל ברכה ממשה רבנו. אתם יודעים מה הוא עשה? כיוון שהוא לא קיבל ברכה, אז הוא הלך והתפלל על קברי אבות. הוא הגיע לחברון, איפה שקוברים האבות הקדושים, ושם הוא בכה בכיות נוראות, ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תציל אותי. אני מפחד שאני אלמד את הדברים שהם אומרים, אני יודע שהם טועים. אני מרגיש שהלב שלי נמשך עליהם, תעזור לי! רבותיי, מי שמתפלל, זוכה. יא יושיעך מהצד מרגלים. וכלב בן יפונה מתפלל, והנה לרבותינו, רבותיי, תפילה בקטע כזה של רוחניות. יש הרבה פעמים אנשים חושבים, תפילה צריך להתפלל. שימו לב רבותיי, תראו איזה עולם מצחיק יש לנו. כולנו בטוחים שתפילה זה טוב בשביל, אתה יודע, בשביל עניינים של העולם הזה. אין פרנסה, פללים. לא מתחתן, פללים. אין ילדים, פללים. צריך ישועה ממקום כזה לעניין בריאות, מתפללים. מגיעים לרוחניות, לא מתפללים. לא מצליח ללמוד, לא מתפלל. לא הולך לך בעבודת השם, לא מתפלל. למה? בטוחים שרוחניות זה משהו שלא מתפלל למעלה, ואיך צריך לעשות? הלו! חייב להתפלל גם על רוחניות. לא רק זה, יותר מכל דבר צריך תפילה על רוחניות. וזו טעות אנושית נוראה. צריך להרים עיניים למעלה. צריך להבין רבותיי שכשהאדם רחוק מהבורא פשוט הוא לא מצליח. וגם אם נראה לך שאתה מצליח, אתה לא מצליח. זה פאטה מורגנה, אתה אבוד. אתה לא נמצא במקום הנכון. בן אדם, תעצור שנייה, אתה לא במקום הנכון. לא יכול להיות לאדם סייעתא דשמיא אם הוא לא מחובר לבורא. לא יכול להיות. וגם אם נראה לך שהצלחת, ימים יגידו שאתה תראה שהכל זה עורבא פרח, לא נשאר לך כלום. רבותיי, ידעו לכם, דבר שאין בו ברכת השם מתעשיר, זה נראה למראה עיניים, זה פאטה מורגנה, ופתאום מגלים שזה ריק. זה דברים פשוטים. אתה לא מחובר לבורא. אתה לא צועק אליו שיעזור לך ברוחה בגשמיות. תדע לך שהקדוש ברוך הוא כועס עליך. אתה יודע למה? תראה, שלא היה לך כסף, ידעת לצעוק אליי. וכשאין לך רוחניות, אתה לא צועק אליי, ואחרי זה אתה גם שר, אתה לא מתבייש. טוב לי תורת פיך, מאלפי זב. איך? אם טוב לך תורת פי מאלפי זב, למה אתה מתפלל בשביל זה? לא, זה בסדר, אני אסתדר כבר. אני בסוף יהיה צדיק גדול בזאת השם. אני תלמיד חכם, נראה לי אני אעקוף את הרב עובדיה. פשוט פחד, לא נעים לי לעקוף אותו, אז אני... תגיד לי, באיזה סרט אתה חי בדיוק? על מי אתה חושב שאתה עובד? אנחנו משקרים את עצמנו שקרים נוראים. צריכים לדעת, רבותיי, צריכים תפילה. אם אדם לא מתפלל, הוא לא מגיע לשום מקום. תפילה, ברכות של צדיקים, הרבה הרבה אמונה, הרבה הרבה התחזקות, הרבה הרבה מאמץ.